Hey world, time to quit your reaching and shoving. ב-2012 התאבדו יחד בני זוג בשנות ה-60 לחייהם, צעירים במושגים של היום. מחקירת המשטרה עלה כי הם היו בריאים פיזית ונפשית, מסודרים כלכלית, בעלי משפחה, ובסך הכל לא רצו להזדקן. האם בגיל מבוגר הפחד מהמוות מתחלף בהשלמה, אולי אפילו ברצון למות? האם אפשר להזדקן בכיף? Hey world, you were always chasing a rainbow. בני ואבי הם אחים בשנות ה-50 המאוחרות לחייהם. שלב אחד לפני הזקנה, כבר מתחילים לחשוב עליה באופטימיות זהירה. אתם מפחדים להזדקן? לא, זה חלק מהחיים, וזה יפה גם להזדקן. כל גיל לפי דעתי יש לו את היופי שלו. בכלל לא רוצה להיות זקן, אבל אני מתאר לעצמי שאני אהיה זקן, וזה בכלל לא מפחיד אותי. מרים היא בת 80, עם אנרגיות של נערה מתבגרת. אני מדברת לא בכל העם, זה בסדר? פעילה 18 שעות ביממה, וחיה כל יום כאילו אין מחר. כמה היא רצה, נכון? בוא נגיד, אני לא זריזה בריצה. הפסקתי קצת, אבל אני אחזור לזה. ואני עושה 3 פעמים בשבוע התאמנות. בשני מועדונים. עזרא הוא אלמן בן 83, אוהב את החיים הטובים, ולמרות גילו המופלג הוא עדיין, איך לומר, די שובב. יש לך חברה, עזרא? תראה, לא אחד. וכולם לא מאמינים לי, אני בן 83. אם לא הייתה לך אפשרות לעשות סקס, מה המשמעות של זה מבחינתך? קשה. אתם רואים את עצמכם בגיל 80 עושים סקס? כן, היום במיוחד, עם כל ההמצאות האלה יש, אני מתאר לעצמי, לא שאני באמת צריך, אבל אני יודע שזה עובד טוב מאוד. הוא לא יעשה סקס מלא, גם איזה נשיקה ואיזה חיבוק, איזה ליטוף, וזה יכול להיות איזה סוג של סקס. בכל גיל אפשר לעשות סקס. המוות מפחיד אותך? אף אחד לא צריך לחשוב על דבר כזה. אז זה חלק מהחיים. אין דבר כזה. אני מאוד דתייה וסומכת על השם, שמתי שהשעה באה, טוב ללכת. את רוצה לחיות עד גיל 120? לא. לא? עד איזה גיל את רוצה לחיות? עוד 10. עוד 10 במצב הזה. סגרתי 80. מזל טוב. עוד, תודה. אבל אני מרגישה צעירה, רבותיי. אני לא מרגישה בת 80. זאת אישי שוכחת כל דבר ונופל לה מהידיים. אני רוצה לחוץ, ליצור. זה דבר לא ביד שלי. זה ברור. תמיד אני אומר, למעלה יותר טוב מלמטה. איך היית רוצה למות? אתה יושן, לא כאן. הייתי רוצה שאם יגיע היום, הילדים שלי יחשבו שהיה להם אבא טוב, וחבל שהוא הלך. הזקנה היא כנראה שלב בחיים שהיינו מעדיפים לדלג עליו. הבעיה היא שדילוג עליו יהרוג אותנו, כי אחרי השלב הזה מגיע המוות, שהוא דבר שאנחנו די מדחיקים עד גיל מבוגר. ואם כבר למות, אז הכי טוב נשיקה ממלאך בלילה במיטה, או אפילו באיזה שנץ טוב. והמסקנה הכי חשובה, יישארו פעילים. פיזית ומנטלית. ואולי גם מינית. Teach the world.